הבחירות המקומיות בפתח, והרחובות מתמלאים בשלטי ענק שצועקים מסרים עמומים. למרות ההשפעה שיש לרשויות המקומיות על איכות חיי התושבים, אחוז ההצבעה בבחירות נמוך ביותר. ונראה שרוב התושבים לא מרגישים שמישהו מהמועמדים השונים ישנה דרמטית את חייהם. אבל מה לגבי האחריות של הרשויות המקומיות לפתרון המצוקות הכואבות ביותר של התושבים? בואו ניקח לדוגמה את בעיית העוני והמחסור באוכל מזין ובריא בקרב חלק מהתושבים. האם מישהו מהמועמדים השונים עוסק בסוגיה הזו בכלל? בואו נתחיל איפה שהבעיה בוערת במיוחד. על פי הנתונים של מחלקת הרווחה בעיריית רהט, אלפי משפחות פונות מיוזמתן לעירייה בבקשה לסיוע במזון בסיסי, אך למרבה הצער העירייה מצליחה לסייע רק לכמה מאות מהן. אין לנו עניים שחלילה ימותו מרעב, אבל הם יאכלו מחוסר תזונה, יאכלו במחלות, התפתחות למשל של ילדים מבחינת הגיל, וישנם כל מיני קרנות שלפעמים מסייעים בסל כלשהו לקראת החגים, לקראת הבתי ספר. סל של מזון, סל של שטר שאתה יכול לקנות מהסופרים שאנחנו בקשר איתם, אבל הבעיה היא, התמיכה היא גם לא תמיכה מתמדת. משה ינאי, מועמד האופוזיציה בעיריית באר שבע, סיפר על יוזמות של עמותות שונות לחלוקת מזון. בבאר שבע התופעה קיימת בדיוק כמו שהיא קיימת בכל הערים האחרות בארץ. עם מסף של חוסר מזון בבית, יש בעיות של שכר נמוך, אבל בבאר שבע יש השתדלות רבה, ויש, יאמר לזכותם של התושבים פה, הרבה אנשים נשמה טובה. הנשמה הטובה שהם מחלקי מזון, יש כאלה שיש לנו באר סובה, שמקבל כל אדם שאין לו מה לאכול. הוא נכנס, אוכל, לא משלם. אך לא רק רהט ובאר שבע סובלות מאי ביטחון תזונתי. על פי נתוני הביטוח הלאומי, גם במחוז תל אביב, כ-19% מהילדים סובלים מאי ביטחון תזונתי ברמות שונות. בכל פסח וראש השנה, אני מחלק יחד עם החברים היקרים שלנו כמעט 2,500 חבילות מזון למשפחות נזקקות. ובכל פעם אני אומר שאני מברך ברמת הכוסית, שאני מתפלל ומבקש שבפעם הבאה אני לא אצטרך לחלק בכדי שלכולם יהיה את המזון הזה בחג. אז האם הרשות המקומית צריכה פשוט לתת לעמותות חלוקת המזון לעשות את העבודה? בסדר, הוא בטח מסורים עמותות, אבל זה לא עמותות צריכות לעשות את זה. זה תפקיד ערכי שעיריית תל אביב צריכה לעשות. לא כל העמותות שמחלקות אוכל. זה מדינת ישראל התרגלה. זה שיש פה אנשים שאכפת להם, אז אפשר שהם ידאגו לחלשים. אבל לא ככה זה צריך להיות. מי שאחראי לכך זו המדינה, זה משרד הרווחה, אבל מאחר וזה קיים והעירייה לא יכולה לעמוד מנגד, אז כמובן שהעירייה גם צריכה לקחת אחריות. אז מה המועמדים השונים מבטיחים שהם יעשו למען צמצום אי הביטחון התזונתי בעיר שלהם? אצלי לא ילכו ילדים רעבים הביתה. אני אבטר על הרבה מאוד פרויקטים לטובת אותם ילדים שאין להם מה לאכול. אני לוקח אחריות, תמיד לקח אחריות כרשות מקומית, אבל הפתרון הוא גם פתרון סולידרי מתוך כלל הציבור. מלא אנשים תורמים, גם בשר, גם כסף, גם הלבשה. תראה, אחד הדברים שאנחנו חייבים לעשות זה להנחיל יום לימודים ארוך לכל הילדים, לכל הבתי ספר בעיר, ובכך אנחנו יכולים להבטיח לפחות ארוחה אחת מזינה וחמה ביום שיקבלו במסגרת הבית ספרית. יש כבר בתי ספר בתל אביב שיש יום לימודים ארוך, וצריכים להתחיל כמובן עם האזורים שיש ילדים שזקוקים לו יותר. בקדנציה הקרובה אנחנו נמשיך להשקיע בכדי לאתר משפחות שהמצב הסוציו-אקונומי שלהם הוא לא טוב על מנת לסייע להם. ברגע שהעירייה לא תומכת במשפחות שלהם, זאת אומרת, לא תומכת באימהות יחידניות, לא עוזרת להן תחבורה ציבורית, לא עוזרת עם שכר מינימום, לא מונעת העסקת עובדי קבלן, אפילו בעירייה. זאת אומרת, כל המערכת כולה פועלת נגד האוכלוסיות המוחלשות, ובמיוחד כלפי נשים. ככה שברגע שאתה תיקח אחריות על הדבר הזה, ותבנה מערך הרבה יותר סוציאלי, אז גם הילדים הרעבים ועם בעיות התזונה ייהנו מזה. נראה שהפתרונות לבעיות של עוני ואי ביטחון תזונתי ברורים וידועים. אבל האם מי שמובילים כיום את הרשויות המקומיות מתכוונים לקחת אחריות וליישם את הפתרונות האלה?